המקרה המזעזע שקרה בבית שמש אצל משפחה יקרה בת 12 נפשות, עלה האש וחלונם ונשרף כל הבית כולו, עלה בלהבות וניסי ניסים הצליחו להוציא את הילדים הקטנים משם, ונשארו המשפחה בעורם ובחוסר כל. המשפחה הזאת, משפחה של אברך יקר מסולה בפז, שקוד בלימודו ברוך השם, ובעוונות הרבים בדיוק המשכנתה הסתיימה לפני חודש ימים, לפני השריפה, ואין ביטוח, והנה נשארו ממש בפותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. אשרי הזוכה להיות לעזר והכי שמח לעת כזאת, ועסקו כל העוזרים והתומכים למשפחה יקרה, השם ישמר להם בחייהם, יבורך מפי העליון, והקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לאותם ירא השם, שהם זכו להיות אנשי חסד, שהקדוש ברוך הוא יעשה איתם חסד ויזכו לישועות שלמות בכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו.